הלו. תודה יא בת זונה, תודה יא בת זונה מקולטת. תדאגי להקליט. מצוין. תמשיכי, זה מוקלט. זה יהיה טוב לחקירה המאזינה הזה. אידיוטית. נו תמשיכי. מי זאת את נטליה? כלבת צפון קוריאנית. סטן מהלך. סטן על זה רגע, קהג ג'וגין צקיה, אני אוהב את השפה הזאת, היא הרבה עצבים. קהג ג'וגין צקיה. כמו הג'פנים. רואים ששלטו עליכם וזיינו אתכם בטוב טוב בתחת. היסטוריה. תמשיכי. מטרידה גם עכשיו. הוא מסגד השופט שזה, את בלחץ. קהג ג'וגין צקיה, סולפיה, כן, בוא נדבר. דברי איתי בקוריאנית, כי את יודעת שפת הסבתא שלה. איזה עלובה, זה כל מוקלט. אני לא מקליט. בפלאפון שלא מסמן מתי אתה מקליט או לא. חתיכת אידיוטית, כלבה מטומטמת. תסתפחי עכשיו. כבר התערבו את כל הרוע עשית, ואני אשמיע את זה לאבא שלי, נכון נטליה? לא, אתה תראה עוררו עלק, הגרסה הזוועתית, המכוערת, הבהמתית. אידיוטית, תודה שאת עושה את זה, תודה. גם ככה תחטפי. זה פשע לאהוב בעלי חיים בכללי. אני אוהב את כל החיות, חתיכת כלבה מטומטמת, לא רק חתולים. גם קיפודים, תעשי רעש לקיפוד, לא יכולה, תשאירי חוב זומסום, את טיפי. נו, תחשבי, חפשי את השיר של רחוב סומסום. איזה אידיוטית, איזה מטומטמת. זה טוב למשטרה. חושבת שאם זה צריך להסיט אותם, זה עד הסוף, זה יסבך אותך. עכשיו, זה אחו שם, תעשי טיפי. רחוב סומסום, כי קיפוד לא משמיע רעש. הוא משמיע הכל, איך מטומטמת בת זונה. עד מתקשרת עליי. איך אני שמח לכל מוקלט. איך אני שמח, ומתקשר מחסוי ופורצת חצ'רית, שום שולחנך, אתה אוהבת את זה. כאילו כגיחות של שפה שמקבלים את זה בתחת. אני יודע מה את מחכה שאני אגיד בטלפון, את זה את לא תקבלי, זה קורה במוח שלי. נכון? עם הכישופים. נו תגידי מה אני אומר עכשיו במוח, במחשבה, בלב. נו, תגידי מה אמרתי. בוא נמשיך, תמשיכי עוד, נו כמה שיותר. אידיוטית. תגיד גם לאמא שלי מיאו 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 מיאו, זה שהיא אוהבת יותר ממני. אני אוהב את כל החיות יותר. ומה עם אבא שלי, ואני מסתבך בדבר אחד, שכבר בשני באוגוסט עפתי מהחניה המטומטמת. כמה שהיית חזקה, בסוף את המכה הקטנה, בקטע קיבלת. המכה הקטנה הראשונה. זה כבר התחלה טובה. הנה, כבר אתה... כן, החניה, עם האפליקציה המזוינת לאבא שלי. אתה שולט... נו, אני מקליט. תקשיב, זו פסיכוטית. כלבה מופרעת, אפילו את הבן שלך שם גליחות באינטרנט אתה מקליטה בחדר מדרגות. ועוד ב9 בערב, לא בשעות לילה. נגיד שהילדים לא שומעים. כנראה הוא שרוץ עוד יותר ממך. אמא למופת. אמא סדיסטית פדופילית. הנה, שומעת? הנה, אחרי זה שותקת פתאום הכלבה. הנה. זאת נתניה. תצליח, תסתיסי לה בדלת. תראי אותה שעושה את זה. תראי את התחמנות. תראי את המיהו. לכי עכשיו לגירה שמה ליד תסתילה בדלת. אני לא הולכת אליהם. רק שידי עכשיו, איזו כלבה סטנית פדופילית. מלכת הילדים של העולם. שוקרה בגיל 3 צריך לראות פורנו. נכון? מותק. קהג ג'ובי סטייב. שונקו הנהד, פולטיה. עוד אמה. את שומעת? אמה.
אמקה, כלבה. אמקה בשפה שלך, שלהגיד מילה שלה. הנה אמקה, היא עונה גם, וואי, מבינה מה זה. איזה שחק מטומטמת. הרוצחת של נשמות. היא נעזרת ברוצחות